היי, אני כבר לא תינוק, אני מתלבש לבד ומתפשט לבד ואוכל לבד וצוחק לבד ובוכה לבד וחולם לבד על כל מיני דברים שאעשה לבד כשיהיה גדול. חיפשתי אותו ושאלתי אותו, היי כפיר, מה אתה רוצה להיות כשתהיה גדול? נכון, והוא אמר לי כשאהיה גדול אני רוצה להיות אריה וזה הכל. והוא אמר לי כשאהיה גדול אני רוצה להיות אריה וזה הכל. Spaghettini bolognese, tortellini milanese, pizza, pasta, pepperoni, macaroni, rigatoni, tortellini, fettuccini, cannelloni, minestroni. Tagliatelle, passatelli, pappardelle, vermicelli, risi, pisi, mortadella, capellini, mozzarella, ravioli, trenette, vermicelli, dolce latte. Spaghettini bolognese, tortellini milanese, pizza, pasta, pepperoni, risi, pisi, cannelloni, parmesan, pomodoro, gelato e mangiare. Spaghettini bolognese, tortellini milanese. איש חבר שלי! תגידו, אני קוראים אותי שמעוני? תראו, אני שם בגול. אני אשב פה ליד שילי וגילי, ליד שילי וגילי, מי משניהם יפה יותר? חכדודים, אינכם יודעים, שתיהם יפות יותר, גם שילי וגם גילי. מעולה. אולי זה הגבות שלי? לא. אולי זה השיניים שלי? לא. זה פלסטר, ואם יש לנו פצע בראש, אנחנו שמים את הפלסטר הזה על הראש, ואז הפצע עובר. נכון, איזה קולולוש אני, קולולוש! מה זה? לא נכון, זה תפוח. שלום, מדבר צחי בוקששטר, בוקר טוב. תראו, מי יודע מה זה? שוב טעיתם. אלה הגווניות. אני עושה כל שרוח שקב לנוח, תראו. איזה עצחירי. איזה בדיוק. עוד פעם, אני לא יודע איפה המטרף שלי. דבר אחד בתוך המכנסיים הוא נכנס לי.
שלג. אפצ'י. מה שכחתי שאני עושה ככה? אצ'י! זהו, אני כבר לא צריך אפצ'י. גם ככה אני הולך לשים את העוגה במכונת כביסה ואחר כך לשלוט אותה לייבוש בשמש. עוד פעם אני לא רואה כלום. שלג של סוכר. בוקר טוב, היום נכין עוגת. היי, כבר יש עוגה. עוד פעם, זה לא מצחיק. מצחיק, לא? זה מצחיק. בתחנה בבאר שבע עמד קטר ומספרו 70,414. כתב קיטור תשוש, כתב קיטור ישן, עמד בתחנה והעלה עשן. הגיע עת לזוז המבקר שרק וגם נתן את הסימן בדגל ירקרק. ליבו של הקטר התחיל אזי לפעום והוא מוכן לצאת לעבר הצפון. וצ'יפ צ'יפ צ'אפ הקטר נשף וטיק טיק טק הגלגל דפק. ואז הפסים זה לזה אמרו 70,414 זהו. בדרך לצפון הם התקדמו לבד, עברו בתחנות אך הקטר שם לא עמד. עברו בתוך שדות, עברו על פני גשרים, וכשנוסעים מהר המרחקים קצרים. קטר כזה ישן שחור ומלוכלך, איך 4 קרונות עם הנוסעים הוא עוד משך. עבד הוא כמו סוס, כל בורג הוא אימץ, ולבבו כמעט הוא כבר חשב להתפוצץ. אך צ'יפ צ'יפ צ'אפ הקטר נשך וטיק טיק טק הגלגל דפק. ואז הפסים זה לזה אמרו 70,414 זהו.